התחלת לרוץ. בוא, אחר כך לדבר, בוא. קשקשנים. ראיתי. איזה יופי של אף. רואים? קום טורפת. גם לא רואים את ה... זה טוב. אסור לו בכלל להרים. זה גם תלוי אם הכלב מדויק על ההתנועות או לא. יש כלבים שבטבעי שלהם הם גוששים עם אף למעלה. איזה יופי, ראית? חבל על הזמן. כן, היא גם יחסית לעצמה נרגעה יותר. יופי! הרשו!
נחנקת. גם אני. את כל הטמטומים, את כל השטויות היא לא עומדת מהדודה שלה, זה בסדר. איזה ההתבזרות הזאת שלה, פתאום. Молодец, девочка моя, умничка.